אנחנו נמצאים במסכת שביעית, פרק ג' משנה ה'. מסכת שביעית, פרק ג' משנה ה'. אומרת המשנה, לא יפתח אדם מחצב בתחילה לתוך שדהו עד שיהיו בו שלוש מרביות, שהם שלוש על שלוש, על רובים שלוש, שעורן 27 אבנים, שעורן 27 אבנים. המשנה מלמדת אותנו, אתמול למדנו במשנה לגבי זיבול השדה. לזבל את השדה בשנת השמיטה אסור, וזה תולדה של חורש. אדם שמזבל את השדה, אז הוא עושה את זה לתועלת השדה, הוא מועיל לשדה ואסור מדי רבנן. אז אתמול למדנו את הדינים של זיבול, באיזה אופנים אסור לזבל, באיזה אופנים יש שמותר לזבל. גם האופנים שלמדנו אתמול שמותר לזבל, לא מדובר שהוא מתכוון לזבל את השדה. אדם שמעמיד בהמות בשדה, זה לא בגלל שהוא מתכוון לזבל את השדה. אם הוא מתכוון לזבל את השדה, אז זה ודאי שזה אסור. לא מתכוון לעשות דיר, אין לו איפה לשים את הבהמה. וכמו שנראה בעזרת השם בפרק הבא, שהאדם שבשנת השמיטה, אז הוא עשה לבהמות שלו בכוונה, תחילה, את השדה שלו דיר, כדי לזבל את השדה, אז חכמים כנסו אותו שלא יזרע את השדה שלו בשנה השמינית. כנס כנסו אותו. אבל, טוב, אז זה לגבי זיבול השדה. עכשיו המשנה, פרק ג' משנה ה', המשנה מדברת, אדם שרוצה להוציא אבנים מהשדה. גם אדם שמוציא אבנים מהשדה, אז זה נראה כאילו הוא מסכל אבנים. הוא מסכל, הוא מוציא אבנים, כדי שהמקום יהיה ראוי לחרישה. קרקע שהיא עם אבנים, אז אי אפשר לחרוש שם, אי אפשר לזרוע שם. אתה צריך להוציא את האבנים מהשדה, ואז תוכל לחרוש. השאלה היא, אז לסכל את האבנים, להוציא אבנים מהשדה בשנת השמיטה, אז לצורך השדה, אז זה ודאי שאסור. כאן המשנה מדברת, אדם שרוצה להוציא אבנים, והוא מתכוון לבנות עם האבנים. הוא רוצה לבנים לבניין. השאלה היא מותר, או שנגיד, שמע, אבל עלולים אנשים לחשוד בך שאתה מסכל את השדה, שאתה רוצה לעזור לשדה. זה השאלה, אם מותר או שאסור. זה המשנה עכשיו אומרת, לא יפתח אדם מחצב בתחילה לתוך שדהו עד שיהיו בו שלוש מרביות שהם שלוש על שלוש על רום שלוש. זאת אומרת, אדם שרוצה לפתוח מחצב, זה אדם שיש לו שדה, בקרקעית של השדה יש שם סלע גדול, והוא רוצה לחפור עד שהוא יגיע לסלע, ומהסלע הוא יוכל לחצוב אבנים לצורך בניין. השאלה היא מותר או לא. אנחנו בפרק ג' משנה ה'. כן, עכשיו אנחנו מתחילים. אדם הזה רוצה לחפור את הקרקע כדי להגיע לסלע ולחצוב משם האבנים. טוב, אבל האנשים עלולים לחשוד בך שכשאתה חופר, אז אתה עושה פה חרישה, אתה חורש בשדה. הם לא יודעים שהמטרה שלך היא כדי להגיע בסופו של דבר לסלע ולפתוח פה מחצב. מה עדיין? כשהוא חופר פה, כמו בזבל שהוא רוצה לחפור, אז כמו בזבל שצריך, שלמדנו שאתמול שצריך שיהיה עקר, אז גם פה צריך שיהיה עקר. איזה עקר יש? אם אתה מוציא את העפר עם טרקטור, אם אתה חופר, חופר לא לעומק. דבר כאן שאתה חופר חופר לא לעומק, לא מה שיחשבו. לא חופר לעומק. לא, אבל אם הכלים שלה, זה היה איטי, אז היה אפשר לחשוב ככה. עם טרקטור אתה עושה תוך שעה, כבר יצמת בו. כן, אבל פעם לא היה את זה. פעם היית לוקח טוריה והיית לוקח זה, ואנשים עלולים לחשוב. כן, אז רק אחרי יומיים אתה יצא לך את הבור. נכון, יפה מאוד. זה לא מיד. בטרקטור, מה שהוא עושה ביומיים, טרקטור עושה בכף אחת.
זה כף אחת, שבע עשרה זהב. רק שהיא מלאה עפר, לא מלאה קטורת. כן? אז בכל אופן אומרת המשנה, אם לפני שנת השמיטה, אז הסלע, המקום שממנו חוצבים את האבנים, היה מגולה בשיעור כזה שיש שלוש אבנים, יש שם שורה של שלוש אבנים, בגובה... גובה של שלוש אבנים. לא, יש שלוש מורביות, הכוונה היא זה שלוש שורות, שלוש שורות, שכל אבן היא שלוש אמות, אז זה שלוש על שלוש ברום שלוש. זאת אומרת שלוש על שלוש, וגובה שלוש גם כן, שלוש קומות. זאת אומרת שהסלע בולט מהאדמה ו... שיהיה אפשרות לחצוב מהסלע שיעור כזה של שורת אבנים, שלוש על שלוש, בגובה של שלוש אמות. זאת אומרת 27 אבנים. שלוש על שלוש, זה כאילו תשע. תשע כפול שלוש. שורה של אבנים, עוד שורה של אבנים, ועוד שורה של אבנים. וכל שורה היא עשויה מתשע. וכל אבן בגודל אמה? וכל אבן אמה על אמה. יפה. כלומר, חצי מטר על חצי מטר. כן. אז אם הסלע הוא גלוי לפני שנת השמיטה, הסלע הוא גלוי בצורה כזאת שאני יכול לחצוב משם שיעור של 27 אבנים כאלו, כמו שעכשיו למדנו, אז מותר לך בשנת השמיטה להמשיך כרגיל, אין לזה שום בעיה. זה, אפילו אם לפני שנת השמיטה לא חצבו שם. עכשיו מותר לי להתחיל לחצוב, כיוון שזה גלוי וידוע לכולם, כולם מסתכלים, מי שבא, יראה ש... שאני סביב הסלע. מסביב סלע, זה סלע ולא אדמה. זה המשנה אומרת, לא יפתח אדם מחצב בתחילה לתוך שדהו, עד שיהיו בו שלוש מורביות, שהן שלוש על שלוש על רוב שלוש. שיעורן 27 אבנים. כל מצבים בסלע אחת? בסלע כזה, חוצבים ככה אבנים. מטר וחצי, מטר וחצי, וגובה מטר וחצי. חצי מטר וחצי. כל הזה הוא, כל הקומפלקס הוא מטר וחצי גובה. זה לא הרבה. לא? לא הרבה. מה, זה משטח של בלוקים, אולי. כן, זה גודל של משטח. אבל זה גודל של כל אבן. אבל זה גם האבן עצמה היא לא קטנה. כי ככה הם היו רגילים. בסדר, ישראל מוצאים. ככה הם היו רגילים לבנות פעם, באבנים גדולות. הם לא היה להם את ה... מה זה? הם לא חסכו על הבלוקים. זה אמה... מה זה סלע? זה סלע אחד אולי. מה זה? אמה, על אמה, בגובה אמה. כן. זה המון, מה זה? חצי מטר, חצי מטר, בגובה חצי מטר. נו. בערך בגודל של מרצפת כזאת. בערך. מרצפת כזאת, זה בלוק אחד. אני אומר לך שיהיה תשע בלוקים. זה מרצפת אחת בגובה. נפה. זה בגודל. אפשר נפה. זה לא דרך. משטח בלוקים. בסדר? נפה, זה לא. טוב. הלאה, אומרת המשנה. משנה הבאה. נקרא אליהו. משנה ו'. גדר שיש בו עשר אבנים על מסוי שני שניים הרי אלוהים נטלו שיעור גדר עשרה טפחים פחות מגן מחצב וממועד פחות מהארץ טפח במה דברים אמורים מתוך שלו אבל מתוך של חברו מה שהוא רוצה איתו במה דברים אמורים בזמן שלא התחיל בו מערב שביעי מה שהוא רוצה שם מאוד. אז עכשיו המשנה ממשיכה ללמד אותנו בדין הזה של אדם שרוצה לפנות אבנים מהשדה. אז אומרת המשנה ככה, גדר, בן אדם שיש לו גדר אבנים בשדה, סתם גדר, זה גדר של אבנים. ככה רש"י כותב בפרשת בלק. סתם גדר, אומר רש"י, גדר של אבנים. למה רש"י אומר שמה, סתם גדר, גדר של אבנים? אז, זה לגבי החמור של בלעם, האתון של בלעם, נכון? שכתוב ותלחץ אל הקיר, ותלחץ את רגל בלעם אל הקיר. אז רש"י אומר, וסתם גדר, גדר של אבנים. למה? מה רצה להגיד לנו בזה? כתוב שבלעם הוא היה גלגול של לבן. לבן בא בגלגול שלוש פעמים, ככה רבנו האר"י אמר. לבן ראשי תיבות, לבן, בלעם, נבל. בזמן נבל הכרמלי, שדוד המלך ביקש ממנו
בשבילו ובשביל החיילים שלו, בשביל זה, ונבל, הוא נבל ושמו נבל, לא רצה לתת לדוד, ויגוף השם את בית נבל, הקדוש ברוך הוא הרג אותו. זה היה גלגול של לבן, זה שלו גלגול של לבן. טוב, עכשיו אצל לבן, כתוב בסוף פרשת ויצא, כשלבן רדף אחרי יעקב, אז הקדוש ברוך הוא בא אליו בחלום הלילה, ישמר לך ודבר עם יעקב מטוב עד רע, תיזהר לך. ואדון לבן אומר ליעקב אחרי זה בבוקר, אומר ליעקב, יש לאל ידי לעשות עמכם רע, זה אל יש לך אתכם לעשות רע, וכן נראה אותך גיבור תעשי רע. רק, ואלוהי אביכם אמר אליי אמש למור, ישמר לך ודבר עם יעקב, זה טיפש מטופש, ככה. מה אתה מגלה? תראו איזה שטות. אם אתה לא יכול לעשות כלום, אז מה אתה מגלה שאתה לא יכול לעשות כלום? תגיד רק, תראה, אני יכול לעשות לך רע, תראה איזה טוב אני איתך, אני לא עושה לך רע. ותשאיר את הסוד הזה, סוד כמוס לחמור ולסוס. תשאיר את זה בינך לבין עצמך, שאתה לא יכול, כי הקדוש ברוך הוא באמת אמר לך לא לעשות. הוא אומר לו, אבל, ואלוהי אביכם אמר אל האמש, אישה אמר לך, אני לא יכול לעשות לך כלום. אז אתה סתר את עצמך, אמרת שאתה יכול לעשות, עכשיו אתה לא יכול לעשות. טוב, לא משנה, אחרי זה, אחרי שהם באים להיפרד, הם באים להיפרד, ואז הם אומרים, טוב, בנו גלעד, ולבן קרא לו יגר סעדותה, יעקב קרא לזה גלעד, עשו ככה גל של אבנים, ואז הם אומרים, יצף השם בינינו ובינינו, הקדוש ברוך הוא כאילו יצפה, עד הגל הזה, ועדה המצבה הזאת, הגל הזה של האבנים הוא עד, אם אני לא אעבור אליך את הגל הזה, ואם אתה לא תעבור אליי את הגל הזה, לעשות רע. וקרתו ברית, אני לא עובר לעשות לך רע, אתה לא עובר לי לעשות רע. זה היה גל של אבנים. עכשיו כאן, אדון בלעם הולך לקלל את עם ישראל. כתוב, יד העדים תהיה בו בראשונה לעמיתו, ויד כל העם באחרונה. מי עד להחליף, מי עד שאתה לא תעשה איתי רע ואני לא אעשה לך רע? מי עד? הגל עד, הגל של אבנים הזה. יד העדים תהיה בו בראשונה לעמיתו. אז בשביל זה התור לחצה לו את הרגל, איפה לחצה לו? על הגדר של האבנים, בא לרמוז לו. הלו, מישהו נשבע, הסבא שלי והסבא שלך נשבעו שלא עוברים גדר של אבנים. נשבעו, יד העדים תהיה בו בראשונה. בשביל זה רש"י אומר שמה, סתם גדר, גדר של אבנים. אז אומרת המשנה, גדר שיש בו 10 אבנים, אדם שיש לו גדר של אבנים. והאבנים האלו, אבנים גדולות. שכל אבן צריכים שני בני אדם להרים אותה. כל אבן, בן אדם אחד לבד לא יכול. אז מותר לך לפנות את הגדר. מותר לך לפנות את הגדר של האבנים בשנת השמיטה, כיוון שלא ניכר, לא יגידו, בטח אתה הולך לזרוע שם, לחרוש שם. הוא הולך לזרוע שם, האבנים כאלו גדולות. זה בטוח לוקחים את זה לצורך בניין. אז באופן הזה אין מרית העין, ולכן מותר. גדר שיש בו 10 אבנים של מסוי 2-2, הרי אלו ינטלו. אז באופן הזה מותר ליטול אותם בשנת השמיטה. זה רק מתוך גדר, לא מתוך השטח. לא גדר, נכון, רק מתוך הגדר, מתוך השטח תכף נראה. שיעור גדר, כמה השיעור של הגדר? 10 טפחים. השיעור של הגדר צריך שיהיה 10 טפחים, אבל פחות מכאן, אם השיעור של הגדר הוא פחות, אז לא מוכח שמה שאתה לוקח את זה לצורך בניין, יכול להיות שאם זה פחות מ10 טפחים. 10 טפחים קילומטר? 80 סנטים. יש. 80. 80 סנטימטר. אם אתה, הגדר שלך היא פחות מ80 סנטימטר, נגיד גדר בגובה כזה, ככה בגובה של 30 סנטימטר, 40 סנטימטר, ואתה מוציא משם האבנים, אז עלולים לחשוד שמה שאתה מוציא את האבנים זה בשביל שאתה רוצה לפנות פה את המקום ולזרוע, לחרוש פה, ועכשיו זה שנת שמיטה, לכן אסור. זה כמו תועלת החרישה. לא רק שאנשים עלולים לחשוד בך, גם זה נראה שאתה עושה ככה, גם זה, אתה עושה פה עכשיו דבר שהוא לתועלת הקרקע, לכן זה אסור. אז מה עושה? אבל הוא רוצה להוציא את האבנים, הוא צריך אבן עכשיו לבניין. אז אני אומר לו, בסדר, אין בעיה. אז תפנה את האבן,
אבל תפנה עד שיעור של טפח. אם זה הקרקע והגובה הוא כזה, אין בעיה, תוריד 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 אבנים עד שיעור של טפח. תגיע לשיעור כזה של טפח, אז זה תשאיר. ואז ככה אנשים שהם יעברו פה, הם לא יגידו בטח אתה מתעסק בשביל לחרוש. אם הייתי מתעסק לחרוש, אז הייתי מוציא הכל. למה ישרתי פה שיעור של טפח? בוודאי שאני רוצה, זה בשביל בניין ולא בשביל לחרוש. אתה ככה... אני רוצה רק להגיד שמותר לקפרת את האבנים הגדולות, גם זה וגם הקודם. רק מה שיכול לשמש לבניין. והאבנים הקטנות מה יעד ינסו? האבן קטנה היא כנראה תהיה יותר קטנה מאשר טפח. בשיעור של הגדר, מה שהתחלנו את המשנה, גדר שיש בה 10 אבנים, אז רבנו עובדיה מברטנורה אומר שמותר לטלטל, אם יש לך גדר גדולה, מותר לך לקחת משם את הכל, גם את האבנים הקטנות. זה בשיעור גדר שיש בו 10 טפחים. אם זה פחות מ10 טפחים... אבל אם אתה מוציא אבנים בשלב מסוים של העבודה, אתה הגעת לפחות מ10 טפחים. מה? הרי אם הגדר היא גבוהה יותר, והתחלת להוריד שורה ועוד שורה ועוד שורה, התחלת בשלב מסוים להגיע לפחות מ10 טפחים. לא משנה, אבל... אז אתה כאילו נכנס למשפט השני. לא משנה, אבל כיוון שהתחלתי, זה הגדר פה 10 טפחים. מי שרואה שאני מפרק פה מקום של גדר 10 טפחים, אז בוודאי שזה בשביל בניין ולא בשביל... לא בשביל חרישה. זה קשור גם להיום? שמה? היום, אנחנו עכשיו מדברים על גדר. תכף נראה, להוציא אבנים היום מהשדה... זה למציאות של היום? למציאות של היום יותר חמור. למה? בגלל שהיום בן אדם שרוצה לבנות, אז הוא לא מוציא אבנים מהשדה. הוא הולך לקנות בלוקים. אז כשאתה מוציא אבנים מהשדה זה יותר חמור. סתם אבנים אסור לך להוציא מהשדה. למה? בגלל שזה נראה שאתה חורש וטועל את הקרקע. אבל בשנת השמיטה. על שנת השמיטה. היום יותר חמור מפעם. רוצה לשדרג את הגדר. מה? רוצה לשדרג את הגדר. היום לוקחים את האבנים האלה בשביל... עושים איזה אבנים בקירות, צפים את הבתים בירושלים האלה, האבנים האלה. אז גם היום לוקחים בשביל בניין? לא, אנחנו חושבים, עובדים לעומק, לא אתה מכיר את זה. לא, אני מדבר על מחצבות. אתה תגיע... אני מדבר על מחצבות. אתה תעשה את זה עדיין עם טרקטור. אני מדבר... במציאות של היום אתה תעשה את זה עם טרקטור. אז ודאי שזה אסור. אני מדבר בן אדם שעכשיו יש לו אבנים פה בשדה, בשטח. הוא ייקח משם אבנים בשביל בניין? בתוך השדה או בחצר? בתוך השדה. השדה מה זה מה יש לחפש אבנים? יש אבנים. אבל היום בתוך השדה לוקחים יש מקום שדות. לוקחים אותם רק בשביל האבנים. לא, זה שדות מיוחדות שלוקחים בשביל אבנים. אני עכשיו שואל אותך, יש לך אבנים עכשיו בפרדס, בשדה, אני יודע מה. יש לך אבנים, אתה רוצה עכשיו להוציא אבנים. אתה משתמש איתם לבניין, או אתה זורק אותם, זה פסולת. שלט. אז אסור לה להוציא אבנים מהשדה בשנת השמיטה. כי אם תוציא, זה טוען את הקרקע, וזה תולדה של חורש, ואסור. בסדר? במה דברים אמורים מתוך שלו, אבל מתוך של חברו, מה שהוא רוצה ייטול. זה שאני רוצה להוציא אבנים מתוך השדה שלי, אז אנשים עלולים לחשוד בי שאני חורש בשנת השמיטה. אבל אם אני בא לשדה שלך ומוציא משם אבנים, אז שם אין את החשש. כי אם אני בא ואני אחרוש לך, שעמם לי בחיים, על כוח המחשבה שאני בא, בגלל שאני רוצה אבנים מהשדה שלך, אני רוצה לבנות לעצמי. אז מה שעכשיו אני מוציא אבנים מהשדה שלך, לא מעניין אותי מהשדה שלך עכשיו שהיא... משתבחת על ידי שאני מוציא. אבל אין מישהו שרואה את השדה שלך, לא השדה שלך. מה? מישהו עכשיו שרואה אותו מהצד, אם יהיה את השדה שלו, לא השדה שלו. כן, אנחנו מסתכלים עכשיו על מי שזה שלו. נראה לי, אבל בכפר שלו כולם יודעים מה שלו, מה של אחר. יודעים אם זה השלך או שלא שלך. במה דברים אמורים מתוך שלו, אבל מתוך של חברו, מה שהוא רוצה, ייטול. טוב? במה דברים אמורים, עוד במה דברים אמורים. במה דברים אמורים, בזמן שלא התחיל בו מערב שביעית, אבל אם התחיל בו מערב שביעית,
מה שהוא רוצה נוטל. אם הוא התחיל לפני שנת השמיטה, פתח את המחצב הזה לפני שנת השמיטה, אז אנשים יודעים שהמקום הזה שם, השדה ההיא שם, אז בשביל להוציא אבנים לבנייה, לא בשביל לחרוש. ולכן מותר, מותר לך להמשיך בשנת השמיטה שם, מותר לך, ואם זה גדר שהיא פחות מעשרה צפחים, כל האופנים האלו יהיו מותרים. הלאה, משנה זין. אבנים שזה סרטן, הנחשה, או שהייתה מכוסות. או שהיו מכוסות. או שהיו מכוסות ונתגלו, אם יש בהם שתיים של משוי. משוי, שניים, שניים. שניים האלו ינטלו המסכל את שדה ונוטל את העלינה ומניח את הנגועות בארץ וכן גרגר של צרורות של צרורות או גד של אבנים נוטל את העלינה ומניח את הנגעות בארץ ויש תחתיהן סלע או קשר אלו ינטלו. אומרת המשנה, אבנים שזעזעתן המחרשה, אבנים שהן נמצאות בשדה והמחרשה זעזעה אותן, לא הוציאה אותן לגמרי, גילתה אותן, יפה. אם תחכה לחרישה הבאה, אז המחרשה תוציא אותן לגמרי. עכשיו אתה רוצה לקחת אבנים כאלו לצורך בניין. מזה שאתה לוקח את האבנים האלו עכשיו ואתה לא מחכה שהמחרשה תוציא אותם, סימן שאתה לוקח אותם לבניין ולא לחרישה. כי אם אתה היית רוצה את זה רק בשביל לחרישה, אז בשביל מה אתה עושה את זה בידיים? היית מחכה שהמחרשה תוציא אותם לחרישה, מה? יותר קל. אלא ודאי, אתה רוצה את זה לצורך בניין. לכן אבנים שזעזעתן המחרשה, או שהיו מכוסות, היו אבנים מכוסות ונתגלו על ידי המחרשה, אז בתנאי, אם יש בהם שתיים של מסוי שניים שניים, הרי אלו ינטלו. אם יש בהם אבנים שבשביל לסחוב את האבנים האלו אז צריך שני בני אדם, אז האבנים האלו הם אבנים גדולות, אז באופן הזה ניכר שזה לצורך בניין. ושוב, כמו שלמדנו מקודם, כל שהדבר ניכר שזה לצורך בניין, מותר. אם יש בהם שתיים של מסוי שניים שניים, הרי אלו ינטלו. הדין השני של המשנה, המסכל את שדהו. אדם שמסלק אבנים מהשדה. מסכל, רש"י כותב בפרשה הקודמת, בפרשת תרומה, שמסכל זה גם לשון שמביא אבנים וגם לשון שמוציא אבנים. דבר והיפוכו. איך? כאן אצלנו, מסכל אבנים, זה מוציא. זה מוציא. כמו סכלו מאבן, זה לא הוציא. ואיך, מה זה סוכלים? זה מביאים אבנים. אני זורק עליו אבנים, אני מביא אבנים. אז זה, הלשון מסכל, הוא גם לשון, הוא דבר מהיפוכו. באותו לשון, לשון אפל על לשון. גם מביא וגם מוציא. זה שמביא, זה בסוף פרשת תרומה. תביא לי את מה שאני רואה שיש שם בפנים. הוא לא יפה, הוא יבוא. ואמרו לו, ועכשיו הוא יעשה לך בלגן במסעדה. מה תעשה? הוא אמר, אני אצא החוצה ואני אגיד לו, קם עיר. אז אותו הדבר. את אותו הדבר זה בשני המקרים. גם מוציא גם וגם מביא. אוקיי, נכון. כן, הנה, רש"י מביא את זה. רש"י אומר, מה זה לדשנו? תמרות ארוך יריקה.
ועשית סירותיו לדשנו. אז אומר רש"י, לדשנו זה להוציא את הדשן. ויש לדשן, אתה מדשן את האדמה. מה זה? להוציא או להכניס? להכניס. ובמזבח, לדשן זה להוציא. להוציא את הדשן. להרים את הדשן. אז רש"י מביא, כמו סקלו מאבן, סקלו מאבן זה תוציאו את האבנים. אבל ויסקלוהו באבנים. הוציאו אותו עם האבנים. סקלו אותו באבנים. סקילה זה באבנים. איך נעשה את הסקירה? אחמד הנג'אג' בקרוב, גם יעשו לו ככה. לא, הוא כבר איזה, יש... הוא כבר לא רמסה. לא, מישהו שם, הכל הזה, אתה גברת בשביל מי הדרך. עכשיו אתה עזקה בכל. לא שמעתם? אני פה לא, אבל... לא פה, עכשיו... טוב. סדר, הלאה, בואו נמשיך. הבאו תבואו בלדבר. אז זה אומר רש"י, מסכל זה גם מוציא וגם מכניס. אומרת המשנה, המסכל את שדהו, המסכל את שדהו, נותן את העליונות ומניח את הנוגעות בארץ. תעבירו למשנה. אנחנו בפרק ג' באמצע המשנה ז'. גזל, ירד כמטר על גזל. ג' ז'. איפה המטר? מתפללים. נוטל את העליונות ומניח את הנוגעות בארץ. נוטל את העליונות ומניח את הנוגעות בארץ. זה אדם שרוצה להוציא אבנים בשנת השמיטה מהשדה. זה כמו שקודם למדנו על האבן שאתה משאיר תפח. יפה מאוד. אם אתה תוציא לגמרי את האבנים, אז זה יראה כאילו אתה מוציא אבנים מהשדה וזה תולדה של חורש. אז באה המשנה ואומרת, מה לעשות? תשאיר את האבנים שנוגעות בארץ, וכן גרגר של צרורות או גל של אבנים. נוטל את העליונות ומניח את הנוגעות בארץ. אם יש תחתיהם סלע או קש, אז הרי אלו ינטלו, אין בעיה. ואין כך יש שם קש או סלע. זה לא מקום שראוי לזריעה. אז שוב פעם אין את החשש של מרית העין ומותר. הלאה, משנה ח', ניסן. אין בונים מדרגות על פי גאיות. גאיות. ערב שביעית. ערב שביעית. שפסקו מנן לשביעית. אבל בונה או בשביעית. שפסקו. יפה מאוד, אז מה עושים? יש לו עמק והוא רוצה לבנות שם מדרגות, לחצוב ככה בקרקע, לעשות מדרגות כדי שבשנת השמיטה הוא יהיה לו מדרגות, יוכל לרדת. אז אנחנו עכשיו עסוקים בשנה השישית, כמו עכשיו, תשע"ד. האדם הזה בשנה השישית, אחרי שפסקו הגשמים, בקיץ. מה זה פסקו? זה הגדרה מסוימת? קיץ. פסח. פסקו הגשמים, זהו, אין יותר גשמים, זה לא עונת הגשמים. יצא ניסנו להרדו גשמים, סימן כללהו. כן, אם ירדו. אז אסור לאדם בשנה השישית לבנות מדרגות על פי הגאיות, כי זה נראה, שמה אתה עושה את זה? בשביל שכשתבוא שנת השמיטה והמים יצטברו שם, אז הוא יוכל לרדת ולהשקות את השדות שלו. מה זה משנה? אבל בין כך בשנת השמיטה אסור להשקות את השדה. בשביל מה אתה בונה את הגאיות האלו? לכן אין בונים מדרגות על פי הגאיות ערב שביעית מי שפסקו הגשמים.
לפני שהוא מתקנם לשביעית. לפי זה יוצא שבשנה, בשנת השמיטה, כשפסקו הגשמים, אז מותר לבנות לצורך השנה השמינית, זה מה שאומרת המשנה. אבל בונה או בו שביעית מי שפסקו הגשמים, לפני שהוא מתקנם למוצאי שביעית, זה לא בשביל השנה. אבל הוא צריך להסתכל את האדמה. אבל זה נראה, אבל למדנו כבר שיש דברים שאפילו שאתה עושה אותם בשנה השישית, אבל אם זה נראה שאתה עושה את זה לשנה השמינית, אסור. כשאתה מתקן את המדרגות האלו, הוא לא יכול להתאכל, הוא מתועלת לאדמה, הוא כמו המוסר. זה נראה כמתקנם להשקות בהם שדותיו בשביעית. אבל זה שהוא בשביעית עובד, הוא מסכן שם האבנים, הוא מוציא ועוקר ולא עושה, עושה מלא דברים שאסורים בשביעית. איך זה יהיה מותר? זה עושה בשנת השמיטה. אמרנו, מותר לעשות את זה בשביעית. שאין מרית עין. איך? אין מרית עין. מה זה קשור למרית עין? שאין מרית עין, אין חשש שיגידו שהוא עובד בשנת השמיטה. פה אנחנו אומרים שמותר לעשות מדרגות בגאיות בשנת השביעית. נכון. אבל יש פה, יש פה מלאכות שהן אסורות. כמו להוציא גזעים שיש שם שחסד. מצד האיסור של הדבר, לא מצד מרית עין. מה הוא מוציא? איזה גזעים הוא מוציא? יש לו עכשיו פה... בונה מדרגות, הוא לא מוציא שום גזע. בונה מדרגות, כי הוא יכול להיות שכבר היו שם גידולים, או שיש עצי סרק, או כל מיני דברים. מי אמר שמותר? כל מה שמותר, לבנות מדרגות. כאן זה מדרגות בתור מאגרי מים. לבנות מדרגות בתוך הגיא, בשביל שהוא יוכל לרדת, להביא את ה... להשקות את השדות. אבל כיוון... זהו? כן. לקחת את המים, שזה יתאסף שם, זה מקום עמוק. אז לא תרסות כדי לגדל עליהם גילו. לא, מה פתאום? לא בשביל לגדל. מסתדרים שם המים, יש שם מקוואות של מים. הוא רוצה לבנות מדרגות בשביל שהוא יוכל לרדת, להביא אותם. מהשדה של המדרגות למים. אבל בונה הוא בשביעית משפסקו על גשמים, לפני שהוא מתקנה למוצאי שביעית. ולא יסמוך באפר. ולא יסמוך באפר, נכון? אבל עושהו חיץ. זאת אומרת, בשנת השמיטה, אם הוא רוצה לבנות את הגדר, לעשות סכר שהמים לא יצאו, אז אסור לו להיות, לסמוך את זה באפר, לעשות את הסכר באפר וטיט, ושזה יהיה כבר מושלם, גמור ומושלם. כבר שעכשיו בין ככה נפקמינה, עכשיו זה שנת השמיטה. קודם כל, זה עבר הזמן של הגשם. אבל גם אם יבוא גשם, אסור להשקוט את השדה. רגע, אבל סכר אסור לעשות בשנת שמיטה? מה? סכר בשנת שמיטה אסור לעשות? סכר למה? כאן אנחנו מדברים שעדיין... לאגור את המים. כאן... שניים אותם. אסור? בשביל? למה? אסור לעשות סכר? זה נראה כאילו אתה מתקן את השדה, מתקן את המקום להשקוט את השדה. בשביל? בשביעית אמרנו משפסקו הגשמים, אמרנו שבשנת השמיטה מי שפסקו הגשמים, זה בין פסח השישית לפסח השביעית בעצם. זה הבעיה, כן. ולמה לעשות סכר יעשו סכר בנחל? אני רק אצל פעת כאילו אתה עושה את זה בשביל להשקוט את השדה. אני עושה כדי לשמור את המים. מה אתה שומע? מה עושה עם מים ששומרים אותם? מים שלנו? שותים אותם. ומה עוד? סתם, עושים גם את זה, לא נאגור בכלל. כן, זה נאגור יש מאגרי מים, לא מאגרים שהם סמוכים לשדות. אלא היה להם עמות, עמת המים שהיא עוברת ליד השדה. על זה אנחנו מדברים. מקומות כאלו, שכשאתה תשאיר שם, אתה עושה את הסכר של המים, אז עלולים לחשוד בך. שמה שאתה עושה את זה, זה בשביל להשקוט את השדה. לכן, זה אסור. בסדר? גם אנשים שגרים ליד השדות שלהם? ומה? אסור יהיה להם לאגור את המים? אם זה מאגר מים שרגילים לאגור מים בשביל לשתות ממנו, אז מותר. אם זה מאגר מים שרגילים להשקות, אסור. אבל עושהו חיץ. זאת אומרת, רק לסדר אבנים, גדר אבנים זו על זו, זה מותר. אבל לא לעשות... לא לעשות... שלא יהיה אטום. כן, לעשות סכר שהוא אטום, בורסוד, שלא מאבד טיפה, זה אסור. כל אבן שהוא יכול לפשוט את ידו ולתלה,
הרי זאת תינתן. כשאדם בונה גדר, אדם בונה גדר של אבנים, הוא עכשיו רוצה לקחת את ה... כשהוא בונה את הגדר הזאת, הוא רוצה לקחת אבנים מהרצפה. אז הוא רוצה לקחת אבנים מהרצפה. אז למדנו מקודם שאסור לקחת אבנים מהרצפה, כי זה נראה כאילו אתה, מסכל את האדמה, אתה מוציא אבנים, זה תולדה של חרישה. אבל אם כשאתה בונה את הגדר, אתה ככה יושב על הזה, איפה שהיד שלך מגיעה, מותר לך לזה. היד שלך מגיעה לפה ולפה, כל השטח הזה מותר לך להוציא אבנים. מימין. כי בשטח הזה, מימין ומשמאל, זה נראה כאילו אתה לוקח את האבנים בשביל הגדר, בשביל לבנות את זה. אז רק ברדיו של המטר, קדימה. רק, נכון. חצי מטר מפה, חצי מטר מפה, אז מותר לך לקחת אבנים. אפילו אבנים קטנות. סתם ככה, אבנים קטנות, למדנו שאסור. איזה אבנים מותר להוציא מהשדה? איזה אבנים גדולות? מה השיעור שלהם? שבשביל יפה. שצריך שני אנשים בשביל שירימו אותם, אבנים כבדות. אבל אם זה אבנים קטנות, אסור. זה נראה שאם אתה רוצה רק להוציא אבנים כדי שהקרקע תהיה טובה לחרישה. אבל אם זה בשטח הזה של הגדר, היד מפה והיד מפה מגיעה, אז זה מותר. כי אז זה ניכר שאתה עושה את זה בשביל גדר ולא בשביל חרישה. טוב. נראה איזה פסוק. Thank you.